איך היית קוראת לי אז? נאמבר 1? פשוט כי אני הייתי האורלי הראשונה באור טוב. אז רציתי להגיד לך שהאמת היא שהתואר הזה לגמרי מגיע לך. אורלי יקרה, איך עזבת אותנו? אבל אני בטוחה שהלכת למקומות חדשים, מעניינים, מרתקים. אז מי זו אורלי? מקצועית? יש. יצירתית? יש. אורלי בחזית הטכנולוגיה, אורלי בחזית האתגרים, אורלי בחזית המיתוג. פייטרית, הכל אפשרי אצלה, והיא יצירתית ויזמית באופן אחר ומטורף. אני לא אשכח את היום שבו התחלת לנהל את שומרי מסך ואמרת לעדי ולי, חכו, אתם תראו, הפרויקט הזה הולך להיות הרבה יותר גדול ממסבירים צעירים, וממש צחקנו עלייך. אבל ההיסטוריה הוכיחה שאת צדקת. אורלי יקרה, אנחנו בדיוק מתכננות פה את האירוע הבא לפי כל מה שאמרת לנו לעשות. מי יריב איתי עכשיו מי יותר טוב, הצפונים או הדרומים? אז איך נגדיר את אורלי במילה אחת? שיווק, שיווק, שיווק. אז מי מביא אוכל יותר טעים, הצפונים או הדרומים? ספוילר, הדרומים כמובן. כריזמטית חן וחיוך? יש. חוכמה. יש. את יודעת לנווט ולהצליח. הפכת להיות בעצם גיבורת העל שלנו, שהצמיחה את כל הקבוצה ואת ההנהגה. תמיד הראשונה לזהות את הצורך, לזהות את המענה, ולכוון את עצמה ואותנו לשם. המון מקצועיות, אכפתיות והשפעה משמעותית בתוך בתי ספר. אחת דמויות שאני זוכרת כמחייכות, כמכילות, כקשובות, כמי שמנסה לתפור לנו חליפות. אם יש משהו שאפשר לומר עלייך בלי להתבלבל, זה שאת ביצועיסטית אמיתית. חולמת ומגשימה. קפיצת מדרגה שעשית למחלקה שלנו, אם זה מול בתי הספר ואם זה מול המנהלים שלנו אי שם למעלה. שאפו גדול עלייך. את אור גדול, לב מלא בעשייה, מלא באנרגיה, חושבת מחוץ לקופסה. אורלי יקרה, גם אני מתגעגעת אלייך כל כך, לכל הבקשות וההודעות. עכשיו, מיד. קל, יאללה יאללה, גומרים הולכים, והסעה לצפון יוצאת. חרוצה. יש. אוהבת את הבריות. בקיצור, יש לך את הכל ובשפע. אי אפשר להתעלם מזה שלא סתם יש לך אור בתור השם שלך. מעריכה מאוד מאוד מאוד, שמחה שאת בעצם עוזבת את אור טוב, אבל נשארת איתנו במוניציפלי. מי יקשיב לכיתורים שלי, שאני אומרת אותם בשקט בשקט כדי שאף אחד לא ישמע, אבל רק את תמיד שומעת אותם, ומתפוצצת מצחוק בכל רם. כמו שאני אוהבת. ואני מתגעגעת לנסיעות איתך ברכב, לדבר, לקשקש, להיות ככה ביחד, לשמוע מוזיקה בכיף, אוהבת אותך וממש מתגעגעת. כל מי שקצת מגיע איתך לאיזשהו ממשק, רק נהנה ורק מקבל דברים טובים. אני זכיתי כל התקופה הזאת שעבדנו ביחד, למדתי ממך, היית לצידי גם ברגעים טובים ושמחים וגם ברגעים מורכבים. היית העוגן שלי בהחלטות אישיות ומורכבות. יש לך דרך, את מאמינה בה, ואת הולכת איתה עד הסוף. וזה בדיוק מה שהופך אותך למיוחדת. לי אישית, את מהווה מודל להשראה. תמשיכי, תהני, תעשי דברי רק את מה שאת אוהבת. תמשיכי לצחוק מכל דבר. תמשיכי לטייל ולעשות דברים טובים לעם ישראל ובכלל. שתמשיכי תמיד להיות כך. אוהבים אותך תמיד ומעריכים. גיבורי העל אור טרבי בגן יפני. תודה על מה שאת, על מי שאת, על היצירתיות, על החוכמה, על זה שהיית עבורנו בכל רגע נתון. אוהבים אותך, צוות אור דנציגר. אורלי, האהובה שלנו, וואו, איזו דרך עברנו יחד, דרך מרתקת ומלאה ועם אתגרים. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה בתפקיד החדש ובכלל, אני יודע שלקח לך הרבה זמן להחליט שאת עושה את הצעד הזה. תודה רבה על כל מה שעשית למעננו, למעניר. אז תמשיכי לכבוש מטרות, כי פשוט אין עלייך. אני מאחלת לך שגם במקום החדש תביא המון אור ושמחה. שיהיה לך המון בהצלחה, ואין לי ספק בכך. כל מקום שבו את תפני, אני בטוח שאת תצליחי. לכל מקום שאת מגיעה, את מביאה את האור המיוחד, היפה והטהור שלך. ואני רק ממש שמחה שהייתה לי הזכות להיות חלק מהדרך הזאת שלך. המשיכי לעשות תמיד את מה שאת אוהבת, וניפגש בטוח בשבילי החינוך. אוהבת מלא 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 מלא. מודים לך ומעריכים מאוד את העשייה שלך, מאחלים לך הצלחה בכל מה שתעשי, אין לי ספק שלאן שלא תגיע תצליחי בענק. אני מבקשת להודות לך על הלב הרחב והחיוך שקיבלת אותי ואת כל נהריה
כשנקלטנו ברשת אור. ואני בטוח שתביאי את כל הדברים שהבאת לאורטו והפכו אותך להיות הכי מרכזית בעולם, את היצירתיות שלך ואת היזמות שלך והרצון להשפיע וההשקעה האינסופית בלעשות דברים מהפכניים. אז באמת שיהיה לך הרבה בהצלחה, ובטח עוד ניפגש בהמשך. בהצלחה לך בתפקיד החדש ומה שאת עושה, אני יודעת שאת כבר מצליחה ותצליחי עוד. כיף לעבוד איתך, תמשיכי לעשות חיל ושנשמור על קשר. מאמינה שאת התפקיד שנבנה תרימי ותעלי בדיוק כמו שעשית לצוות אורטוב. תודה לך על הדרך שצללת. מאחלת לך מסע מרתק ומלא בהצלחה. אני יכולה להעביר איזו הכשרה טובה, אז אנחנו לא יזיק לנו, אנחנו מחכות. אוהבות אותך מאוד ותעשי חיל. מאחלת לך את כל ההצלחה שאין לי ספק שתהיה לך, ובעיקר מאחלת שתמשיכי ליהנות מהדרך ומהאנשים והנשים שמסביב. אוהבת אותך. Number 1 signing out.